טבלה זו מתייחסת למה שהיום לצערנו עומד במרכז יום הכיפורים, אבל מלחמת יום הכיפורים, ודברים קשים התגלו על אותה מלחמת יום הכיפורים שמופיע פה במפגש הכי טוב. יש לכם פה מלחמת יום כיפור, כמובן שבדילוג אחד זה לא מופיע, זה הרבה אותיות. יכול להיות שלנו פה מלחמת, המפגש הטוב של מלחמת יום כיפור. והמעניין ביותר שגם השנה מופיע פה. בתף שין למדלת, רואים פה? בתף שין למדלת, ממש השנה שזה היה. ואפילו ראש הממשלה שלה אז מופיע פה. מופיע פה מאיר וגולדה. כאן גולדה מאיר, אתה ראש הממשלה. ולצערנו, כפי שמופיע הרבה בעיתונים, על המחדל הנורא, כשל שהיה, שהרבה דברים לא התפרשו בצורה נכונה, והייתה הרבה אופוריה, שחיתות בצבא, בתקופה שאחרי מלחמת שש הימים. זו עובדות שמובעות, וגם אותו מפקד שהיה אז בעדותו, ממש מדגיש את הנקודה הזאת, ששחצנות של קצינים, חיילים, לאחר מלחמת ששת הימים, יוערה, כן, זה הביטוי כבר המתאים ביותר, יוערה, התנהגות שהביאה לכך שאותם קצינים, לצערנו, לא התייחסו לדברים כמו שצריך. ב-2,222 חיילים, לצערנו, נשמות יקרות נפלו. אם כן, נראה מה שהתורה אומרת לנו. אם כן, פגישה של מלחמת יום כיפורים, מלחמה טובה, והשנה בתשל"ד, גולדה מאיר, והנה מופיע לנו בדיוק השורש של הכשל הנורא, הכשל שמופיע באותה שורה. השנה, ממש לא יומן, פעמיים מופיעה המילה יוערה, יוערה ויוערה, ממש, וידוע שההקבלה בדרך כלל בדילוגים מאוד משמעותית. אם כן, התורה מלמדת לנו, אותנו, כי כשאין אמונה כמו שצריך, שיש גאווה, שהיא תואבת השם, הכרה בכוחי ועוצם ידי, ככה חשבו על ששת הימים, איך שיצאים אותם שירים. והנה בא יום כיפור, מלחמה, ונפצע לרסיסים את האמונה של צה"ל, פתח בצה"ל, רק ניסי ניסים, אפילו יותר מששת הימים, היו כפי שאומרים ביום הכיפורים, כשסוריה הייתה ממש על סף כניסה לארץ. אם כן, טבלה משמעותית ביותר וחשובה ביותר על מלחמת יום הכיפורים, כפי שאמרנו. והשנה הכל מופיע, ממש לא יומן. מרים, מצרים כמובן מופיע, שהם היו ביסוד המלחמה הזאת. ויוערה, לדעת שיוערה, גאווה, כוחי ועוצם ידי, זה הסכנה גדולה יותר לישראל. שאפילו בזמננו, שאלו את האיראנים, החיזבאללה עם החס ושלום, עם הטילים והציוד הנורא, שמסוכן כמובן מאוד, ואין פה לבטוח בישראל, יש לבטוח בקדוש ברוך הוא. ומעניין שמת המשפט שמופיע פה ממש חוצה את הכל זה, הקדוש ברוך אומר, על פי הדברים האלה קראתי איתך ברית את ישראל. כלומר, רק על ידי שמירת תורה, יש לישראל קיום, הבטחה שברית הקדוש ברוך הוא חס ושלום כשלו, בוטחים בו, בוטחים בכוח, בעוצמה, בצבא, כן? פוגעים בתורה, בתלמידי חכמים, חס ושלום, מאבדים לעלינו 2,222 חיילים נשמות יקרות בגלל היוהרה והגאווה והשחצנות. כן, יום הכיפור מתקרב, שבת שובה היום. אם כן, כדאי לעשות תשובה, לדעת שרק הקדוש ברוך בו תלויה ההצלחה וקיומו של עם ישראל, וכמובן הגאולה השלמה.